שכונת עין גנים, בית משפחת לזר. איפה זה אתם שואלים? גם אני שאלתי את עצמי. הראשונה שהכרתי הייתה תמר. בהתחלה הייתה לה קצת התנגדות, אבל מיד הפעלתי את הקסם האישי שלי. וזה הדוד אבי. הוא קפטן על אונייה ונוסע בכל העולם. כל הסיפור התחיל בגללו. יום אחד הוא הגיע לחונטוזה. האמת שכבר מזמן חשבתי לנסוע קצת לראות מקומות חדשים, אבל בדמיון הכי פרוע לא חשבתי על האפשרות לחיות עם משפחה אמיתית, משפחת לזר. מההתחלה הבנתי שבני אדם, כמו שהם קוראים לעצמם, הם יצורים קצת מוזרים. ועוד לפני שהספקתי להכיר ממש את תמר, הגיעה נוגה. היי אמא! הנה הקטנה שלי. אבי! תראו מה יש לנו פה! פה חמודה שלי מתוקה, נוגה. איך שאני התגעגעתי לך מתוקה שלי. אבי. איך אתה עושה את הכל הזה? מה שלומך מתוקה? נהדר, מה הבאת לי? היי, נוגה. קודם תשאלי אותו מה שלמה. מה שלומך אבי? מצוין. מה הבאת לי? תחשי. בובות. לא. מצלמה? גם לא. אז מה? אז מה? עוד פעם הקול הזה, אתה יודע לדבר מהבטן? לא, זו המתנה שלך, בובלי. קלטתי את העניין, הבאת לי טייפ. לא. בואי נראה לך מה שהבאתי לך. בואי חמודה שלי. בואי מתוקה. נו, תראי, בבקשה. וואו, איזה יופי. בובה, איזה יפה. לא בובלה שלי, זאת לא בובה. את בובה. זה קוף מיוחד חמודה. אבל הוא נראה קצת משונה ומוזר. את יודעת למה הוא נראה ככה? זה קוף מזן מיוחד, וזה קוף שבא מאי שבכלל לא מופיע על המפה. לכי אליו חמודה, אבל לאט לאט, טוב בובלה? לאט חמודה. תראו אותה, בלי פרווה עם אוזניים בגודל בוטן, ועוד אומרת שאני משונה. תראי שהוא מתפעל ממך. הוא רואה אותך גם פעם ראשונה, את רואה? איזה יצור מוזר וקטן. חמודה דווקא. היי, ככה גם אני יודע. נה. את יודעת מה? יש לי רעיון טוב. יש לכם בוטנים בבית? יש לנו ארגז שלם. נוגה, את יודעת מה? לכי תביא לו את הבוטנים ותתני אותם לאט. כשהוא לא יבהל, תראי יופי תתחברו. לכי חמודה, לכי תביא את הבוטנים. סוף סוף מדברים לעניין בבית הזה. אני מת מרעב. נו, הסתדרו? נו, מה זה הסתדרו? הם כבר חברים, יכול להביא לו כבר בוטנים, נוגה. תגידי, אתה חושב שזה בסדר? הוא לא מסוכן? תמר, אל תדאגי, יהיה בסדר. כבר אמרתי לך, אל תדאגי, יהיה בסדר. זה מה שמדאיג אותי. הנה, הם הגיעו יופי. הנה גוף חמור בוטנים. לא אכלתי כבר יותר משעה. אמא, תראי, הוא אוכל אותם. מה זה הבוטנים האלה? היי, תגיד לו, זה לא ג'ונגל פה, יש לי שכנים למטה. תני להם לשחק. יורם, תפסיק לזרוק! תוריד את המסכה המטופשת הזאת, כי גם ככה אתה נראה כמו קוף. אברום, אני מבקשת שתרגע. אברום, למה להתעצבן? זה לא יורם, זה קוף. אבי, זה קוף אמיתי, זה אח שלי הביא לי אותו. הוא הביא אותו מאח שלי היה חסר לי פה עכשיו בבית, קוף! אולי במקום להעליב אותו, תיתן לו בננה? באמת? שהוא יזרוק לי בוטנים? הוא יזרוק לי בוטנים ואני עוד אתן לו בננה. תנסה, מה אכפת לך? נו, קוף, קח. סליחה גברת רבינוביץ', הם קנו קוף למעלה. טיפשים. קח, שלום, קופי. אתה רואה, הוא כבר מחבב אותך. היי, לא כל אחד שאני זורק עליו קליפות, אני גם מחבב אותו. אמא! הוא מדבר! מדבר. תשמע קוף עליהם, זה כבר יותר מדי. אתה עוד תחטוף אצלי. אוי, ככה
בננה? הקוף זרק לי בננה על הראש. ואני לא מדבר על הבוטנים שחטפתי קודם! זה קוף! הם קנו קוף. משפחת שלומקה. תמר קנתה קוף. תמר קנתה קוף. נו באמת, אברום, תמר אישה שפויה ונורמלית, על מה אתה מדבר? קוף, בוא רגע עכשיו נראה אותך קוף. אברום, תירגע, מה זה הזיות האלה? איזה חזיות? על איזה חזיות? הוא זרק לי בוטנים על הראש. נו באמת, בשכונה לימודים. תגידי, את חושבת שאני שמתי ככה את הבננה על הראש בשביל התענוג שלי? יורם! תמר! רגע, יורם! תמר! תני לי! יורם! אחרי אברום ושושנה, השכנים מקומה שנייה, היה כיף לפגוש את אורנה. צ'יק צ'ק לימדתי אותם את הריקוד הטכנו-חונטזה. עכשיו ריקוד אחר. נו, בחי החטופים, נו. מה זה הרעש הזה? יש שם מישהו? יש לי רעיון גדול. מה? נכון שיורם תמיד עובד עלינו? נכון. פעם אנחנו נעבוד עליו. וואו, אבל איך? שיגועים, הם חושבים ממש כמוני. אהלן, מה העניין? שלום, יורם. איזה יופי. איזו בובה גדולה. זה יורם? וואו. מותר לגעת בה? לא כדאי, זה די חדש ואני לא רוצה. אני לא מבין למה אברום חשב שאני דומה לו. נוגה! מה? מה את מרביצה לי? יופי. נו, אז מי הביא לנו אותה? קודם כל זה לא לנו, זה בשבילי, ורק לי. הלו, גן החיות? כן, ברח לכם קוף? קוף! אני לא יודע איזה קוף. ים פמפוז. ים פמפוז. כן, הקוף אמר לי. הקוף מדבר. קוף. תרגע. אני רגוע ואתה? קוף מדבר. כן. לא. כן. לא. כן. היי, תרגע, מה יש לו? אתה רוצה לרקוד? תודה. שלומקה, מה קרה? ברונכית! גם לאברום שלי יש כזה דבר. מה פתאום ברונכית, שושנה? מסכן. גם מגמגם וגם קוראים לו ברונכית. מסכן, אני הולכת להביא לו כוס מים. שלומקה זה הקוף הקטן החמוד? חמוד. נו, בטח ששלומקה נבהל! שנוגה על השיש מחופשת לקוף עם נעליים. את הבהלת את אבא וזה גם מאוד לא אסתטי ככה על השיש. בואי, תני ידיים לשושנה ונרד. בואי. בואי חמודה. בואי. טוב,
לילדה עם נעליים על השם. נוגה, באמת, עד שסידרתי. שלום, איזה אבי הביא לנו אותו היום מתנה. זה קוף מיוחד, הוא מדבר. תמר, איזה מין ילדה עכשיו? זה לא שושנה, אני רואה שאת לקחת את הקוף שלי די מהר. נוג? אפשר לקחת אותך טריפ לסלון? וואי, יאללה, זה קוף! שושנה. שושנה. שושנה? אני רואה שכבר מחכים לנו חיים לא קלים עם הקופיקו הזה. ואני ברגע הזה הבנתי שמחכים לי חיים נפלאים ומשעשעים בבית הזה. ואתם יודעים מה? לא טעיתי! קוף! שושנה,